La protestation des Druzes d'Israël a atteint son paroxysme hier avec ce rassemblement qui s'est tenu sur la place Rabin à Tel Aviv, avec des dizaines de milliers de personnes qui ont manifesté, qui ont protesté contre la loi sur l'État-nation qui a été votée par la Knesset il y a plusieurs semaines. Alors, il faut le dire, et nous en parlerons plus en détail dans le cadre de la revue de la presse israélienne tout à l'heure, tous les Druzes n'étaient pas présents hier donc sur la place Rabin. Et il y a des Druzes qui ne pensent pas, ne partagent pas cette protestation et en tout cas même la manière dont cette protestation est menée, cette campagne de protestation est menée donc par les leaders de la communauté au cours des derniers jours. Et parmi les opposants à cette protestation, eh bien, Samer Birani, qui est membre du conseil municipal de Daliat El-Carmel, président du conseil extérieur, des relations extérieures de Daliat El-Carmel. Et nous sommes avec lui et nous allons parler avec lui ensemble en hébreu. Et je traduirai donc ses propos et également les questions que je lui poserai au cours des prochaines minutes. Samer Birani, shalom, boker tov. בוקר טוב, שלום אני, לך ולכל המאזינים. תודה רבה. אני נתתי קצת הקדמה למה שאני ארצה לשאול אותך שאלה. הסברתי שבעצם יש מחאה של הקהילה הדרוזית בישראל, ראינו אותה אתמול בהפגנה בכיכר רבין, אבל לא כל הקהילה שותפה להפגנה ולקמפיין הזאת. בארץ יש אנשים שגם מתנגדים וחושבים שבעצם חוק הלאום הוא בעצם חוק שאפשר לחיות איתו, מתקבל והוא חוק הגיוני, ואתה ביניהם, אתה בין אלה שחושבים שצריך ללכת עם חוק הזה, שצריך להמשיך עם השותפות עם העם היהודי במדינת ישראל. תסביר לנו למה אתה חושב ככה ועד כמה אתה חושב שהקהילה זו שהפגינה אתמול היא לא צודקת. Je demande à Samer pourquoi lui s'oppose à cette protestation, à cette campagne de protestation. Pourquoi pense-t-il que en fait la communauté qui a manifesté hier sur Kikar Rabin se trompe? מה התשובה שלך? קודם כל בוקר טוב, אני אוהב לשמוע צרפתית בבוקר, אני די פרנקופוני. אבל אם אתה פרנקופוני, אנחנו נשמח לדבר איתך בצרפתית. לא, אני עדיין לא דובר צרפתית, אבל אני אוהב לשמוע שירים בצרפתית לפעמים בבוקר. תודה. תראה, קודם כל, אנחנו חיים בדמוקרטיה יפה מאוד, ולא כל העדות בישראל הם על אותה דעה, יש תמיד ימין ויש תמיד שמאל ויש תמיד בעד ויש תמיד נגד. אז גם בתוך העדה הדרוזית יש אנשים שבעד ויש אנשים שנמצאים מנגד. אני מייצג את העמדה שאומרת, אל לנו להיכנס לענייני לאום מדינת ישראל. עד היום חיינו במדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית, טוב לנו שכך. אל לנו להיכנס לעניין הלאום, נוכל לבקש את הזכויות האזרחיות שלנו. יש הרבה מאוד דברים אזרחיים שאנחנו צריכים לקחת אותם, והממשלה לא נתנה לנו אותם, אבל לאום מדינת ישראל חייב להישאר יהודי וחייב להישאר דמוקרטי, ועלינו אפילו לחזק את זה. ולמשל, גם אנשים שהלכו אתמול לכיכר, רובם המוחלט לא מתנגדים למדינה יהודית ודמוקרטית, הם רוצים לבקש את הזכויות שלהם, בעיקר הזכויות האזרחיות, אם כי נעשה שם בלבול בין שני הדברים, בין מה זה זכויות אזרחיות ומה זה זכויות לאומיות. אז אני אתרגם אותך, בבקשה. Samer nous explique en fait que il y a dans la communauté druze effectivement des membres de la communauté qui sont pour et d'autres qui sont contre cette loi sur l'État-nation. Lui, il considère que ce n'est pas le rôle de la communauté druze de rentrer dans ses affaires, dans ses considérations de l'État-nation. L'État d'Israël est l'État-nation du peuple juif, c'est un État démocratique, mais il estime qu'il doit y avoir des revendications. L'État doit donner suite aux revendications civiles de la population druze et qu'il y a un mélange dans le cadre de cette protestation entre les revendications civiles et légitimes de la communauté druze et les protestations face à cette loi sur l'État-nation. Et
בעצם אתה טוען שאלה שהפגינו אתמול, המחאה בתוך הקהילה היא מחאה שהיא מונחה על ידי גורמים אחרים אינטרסנטיים שיש להם רצון לנגח את השלטון, את ממשלת נתניהו? Je demande à Samer si finalement il a le sentiment que cette campagne est menée par des éléments, on va dire, qui ont un intérêt à déstabiliser le gouvernement Netanyahou et à critiquer le gouvernement et que en fait la communauté se fait manipuler par ces éléments. אם נבחן את האנשים האנשים הלא דרוזים שהיו אתמול בהפגנה, אני לא רוצה להיכנס לעניינים של שמאל וימין, אבל אם נבחן את האנשים שהיו אתמול הלא דרוזים שהיו בהפגנה, הם היו אנשים למעשה מהמפה השמאלית הפוליטית, שמטרתם כמובן להתנגח בראש הממשלה בממשלת הימין. וגם האנשים הדרוזים הימניים לא היו שם. למשל, תשמע, היו גם אנשים גנרלים דרוזים, יש מהצד הזה, מהצד הזה, גנרלים שחושבים אנחנו מרגישים שאנחנו שווים, ואנחנו מרגישים שטוב לנו עם ישראל כיהודית, לא הלכו לשם. Annie Targem, Samer nous explique que parmi les non-druzes qui ont participé à cette manifestation, il y avait une très forte majorité de membres de la partie gauche, on va dire, de l'échiquier politique israélien, et que parmi les druzes, les notables druzes, eh bien, ceux qui sont identifiés à la droite israélienne n'étaient pas présents hier à la manifestation. זאת אומרת אתה מרגיש שיש פה מחאה פוליטית ולא מחאה לאומית? לא, מחאה לאומית, תשמע, הדרוזים אתמול הפגינו בכיכר רבין והרימו דגל ישראל ושרו את התקווה. זאת אומרת שהדרוזים הדרוזים מרגישים מאוד ישראלים, מאוד אוהבים את המדינה והם רוצים אותה כמדינה יהודית ודמוקרטית. למה? כי מדינה יהודית ודמוקרטית רק ככה יכולה למעשה ישראל לשרוד במזרח התיכון כיהודית ודמוקרטית. אנחנו מרגישים שהיא מדינה טובה לנו, שהיא טובה לכל אזרחיה, זאת המדינה הכי טובה במזרח התיכון ואחת המדינות הטובות בעולם, ואנחנו רוצים אותה המדינה הטובה ביותר בעולם ותישאר מדינה יהודית ודמוקרטית. מה שהיה אתמול בהפגנה בכיכר רבין, לדעתי הצורה הייתה מחאה פוליטית. תשמע, אנחנו עוד מעט יש לנו בחירות באוקטובר, אם זה במנהיגים דרוזים ואם זה מנהיגים ישראלים, ניצלו את ההזדמנות כי זה לעשות מחאה פוליטית. אבל אם נבחן את הדעות הרציונליות בתוך העדה הדרוזית, למשל דעתו של תת-אלוף אימת פארס אומר, אני לא הולך לשם, אני מרגיש שיש לי שוויון, וזה מאבקים פנימיים מבחינה פוליטית שרוצים לנצל את מעמדה של העדה הדרוזית. יש לעדה הדרוזית מעמד מיוחד בקרב הציבור הישראלי, אז רוצים לנצל את מעמדה כדי להתנגח פוליטית בצד האחר. לכן זאת מחאה פוליטית, היא לא מחאה לא חברתית, לא מחאה חברתית או מסמלת באמת רצון לשוויון אזרחי. למעשה אם נבחן כל הנואמים שם, כל האנשים שהיו שם, זו מחאה פוליטית, אם כי זה פוגע בי כדרוזי, כי אני לא רוצה שתהיה מחאה פוליטית. אני לא רוצה שתהיה מחאה פוליטית, אבל זה מה שהיה. זה פוגע בי כדרוזי, אני רוצה שהדרוזים יצאו למחאה לא politique, אבל זה מה שהיה. Alors j'ai posé la question à Samer, je lui ai demandé s'il pensait que la protestation hier lors de la manifestation Kikar Rabin était une protestation essentiellement politique ou nationale. Il a dit que les Druzes en Israël se sentaient pleinement israélien. Et hier, la protestation s'est terminée par la Tikva. On a brandi des drapeaux israéliens également durant cette manifestation. Et que, de son point de vue, eh bien, l'État d'Israël est un pays qui doit rester l'État-nation du peuple juif, que c'est un bon pays, c'est une nation qui est saine et qui est forte et très forte au Proche-Orient. Et c'est la raison pour laquelle eh bien, les Druzes s'identifient pleinement. Mais que la contestation hier était une contestation politique, essentiellement politique. Et d'ailleurs, il avance
le nom d'Iman Fares, le général Iman Fares, qui n'a pas participé lui-même à cette manifestation, qui estime que la loi, il n'y a pas de problème avec la loi sur l'État-nation et qu'il faut conserver l'alliance entre les Juifs et les Druzes au sein de l'État d'Israël. אתה חושב שעל הקהילה הדרוזית לנצל את המומנטום הזה שמדברים עליה היום כדי לחזק את מעמדה גם דרך חוק, שאולי זו הצעה של ראש הממשלה, לחוקק חוק שיגדיר בצורה מסודרת את המעמד של הקהילה הדרוזית? Vous pensez qu'il faut aller vers une loi qui définirait clairement le statut particulier de la communauté druze en Israël? אני חושב שעלינו לקבל עכשיו את המתווה של ראש הממשלה ולא להמשיך עם המאבק הזה. צריך לשמור על המדינה כיהודית ודמוקרטית, ולצד זה לחוקק חוק שנותן שוויון אזרחי לכל אזרחי המדינה. לכן אני חושב שזו ההזדמנות לקבל את המתווה של ראש הממשלה, וכולנו להתאחד, כל המיעוטים בישראל להתאחד סביב כל עם ישראל כדי לחזק את המדינה הזאת שתישאר יהודית ודמוקרטית. כן, אני חושב שעלינו עכשיו לקבל את המתווה. Oui, effectivement, je pense que nous devons accepter la proposition de loi du Premier ministre visant à consolider le statut de la communauté druze en Israël, parce que c'est, disons, la seule solution, c'est une solution favorable qui nous permettra de renforcer la communauté. Il faut accepter cette proposition, et lui, en tout cas, Samer y est favorable. Samer, שאלה אחרונה, האם אתה מבין את המחאה של אני שמעתי ואני מכיר אותו אישית, את שקיב שאנן שאיבד את הבן שלו בפיגוע בשנה שעברה בהר הבית. איך אתה מבין את המחאה הזאת, או איך אתה מתמודד עם המחאה הזאת של אב שכול? אני מכיר את חברי שקיב שנן גם באופן אישי. אני מבין את התחושה שלו, תחושה קשה מאוד, תחושה מאוד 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 קשה. אנחנו הדרוזים מרגישים מאוד ישראלים, אנחנו איבדנו את היקרים לנו מכל במלחמות על תקומת ישראל ואחר כך על שמירה על ישראל, ואני מבין אותו. אבל עלינו להבדיל בין הזכויות האזרחיות לזכויות הלאומיות, וזה מה שאני טוען, וחשוב מאוד, זה שערה אחת מפרידה בין שניהם, חשוב מאוד להפריד בין שני הדברים, כי אם אנחנו רוצים להמשיך לחיות בשלום במדינת ישראל, ואת זה כולנו רוצים, עלינו להמשיך לחזק את המדינה קודם כל יהודית ודמוקרטית, תוך שיתוף פעולה דרוזי יהודי. ויש דרישות מצד הקהילה הדרוזית לחיזוק זאת אומרת, המעמד החברתי של הקהילה, נגיד שינוי, זאת אומרת, ליותר תקציבים לקהילה, לרשויות המקומיות. פה זה לא משתנה וזה מתחזק דווקא, נכון? נכון מאוד. אני יכול לבקש מכאן להמשיך לדרוש את הזכויות האזרחיות שלנו בפיתוח היישובים, בחינוך, בהשכלה גבוהה, בכל הדברים הקשורים לנוער, לקשישים, לנכים, לכולם. נכון, הממשלה פישלה ואנחנו צריכים לבקש את הזכויות שלנו, אבל אל לנו לבקש זכות על הלאום של מדינת ישראל. זה שני דברים שונים. לקטע הראשוני על הזכויות האזרחיות, בוודאי אני קורא למדינת ישראל להעביר לנו תקציבים, אבל לא בתוך זה שאנחנו משרתים, לא, מתוך זה שאנחנו אזרחים שווים במדינת ישראל. אבל אל לנו להיכנס לעניין של לאום המדינה. אנחנו הדרוזים רוצים שמדינת ישראל תישאר מדינה יהודית ודמוקרטית, כי היא ככה מדינה דמוקרטית וטובה שנותנת שוויון לכולם. Alors j'ai posé deux questions à sa mère. Je lui ai demandé ce qu'il pensait de la protestation d'un homme comme un ancien député, Shakib Shanan, qui a perdu son fils lors de l'attentat sur le mont du Temple il y a un an, qui était policier, et lorsque celui-ci proteste contre cette loi et qu'il se sent un citoyen de seconde zone, il m'a dit: je connais Shakib, c'est un ami,
je partage sa peine, mais je ne peux pas m'identifier avec sa protestation parce que je pense que nous devons faire une différence entre les droits nationaux et les droits civils de notre communauté. Pour ce qui est des droits nationaux, nous devons rester fidèles à l'alliance avec le peuple juif et à l'État-nation. Et pour ce qui est des droits civils, et là je lui ai posé la question s'il avait le sentiment qu'il y avait une discrimination défavorable pour envers la communauté druze concernant les problèmes sociaux. Il m'a dit oui, effectivement, là-dessus il y a un problème et il faut profiter de cette occasion pour essayer de renforcer le sentiment, en tout cas renforcer les efforts de la communauté. Il faut renforcer pour renforcer l'État d'Israël et le pousser à briser d'une certaine manière cette discrimination, renforcer la communauté druze d'Israël à travers plus de budget dans le domaine de l'éducation, dans le domaine de l'aide aux jeunes et aux personnes âgées. Oui, effectivement, là-dessus, le gouvernement israélien doit faire beaucoup plus et nous avons des revendications très claires à ce niveau-là. C'est ce que sa mère nous explique. אני רוצה להודות לך, סמר, על... אני יכול להגיד מילה אחרונה? בבקשה. אני רוצה לפנות לעם הצרפתי ששומע אותנו. אני כבן מיעוט במדינת ישראל יכול להגיד לכם, זו מדינה נפלאה, מדינה טובה. אנחנו יכולים להרים את הדגלים שלנו בלב תל אביב ולבקש את הזכויות שלנו בלב תל אביב, וככה כל המיעוטים, וכל מה שאתם שומעים מהמדינה הזאת שהיא לא שוויונית ולא דמוקרטית, לא נכון, מזמינים אתכם לבוא לבקר במדינה הכי יפה במזרח התיכון. Alors voilà, sa mère voulait terminer en faisant passer un message à travers notre antenne et a expliqué que l'État d'Israël est un État qui est un État pleinement démocratique, qui respecte toutes les minorités, beaucoup plus que de nombreux États, et que la communauté de druze s'y sent bien et qu'elle entend rester au sein de cet État d'Israël, solidaire de cet État d'Israël, membre à part entière de cet État d'Israël. Et c'est le message qu'elle veut faire passer, que l'État d'Israël, il n'y a pas de discrimination envers les minorités dans cet État d'Israël. Sa mère Birani, Toda Rabba, merci beaucoup, Toda Rabba. Merci beaucoup lecha velekol hamazenim. Toda, merci beaucoup d'avoir été avec nous. Shalom, shalom. Shalom, shalom, bye bye. Voilà, après cet entretien avec l'un des membres des notables de la communauté druze en Israël, nous allons marquer une pause musicale et on se retrouve avec notre ami le colonel Olivier Rafovitz qui va nous parler dans quelques instants. Nous allons parler justement de ce sentiment de solidarité des Druzes, lui qui a été colonel dans l'armée israélienne et qui a vécu pendant des dizaines d'années avec des officiers supérieurs de Tsahal qui étaient druzes. Parleront également de son sentiment et de la situation aussi dans la bande de Gaza.